שלנו, כולם כאן אני מקווה, The Human Infrastructure of Israeli טוב מבטא, כבר שמעתם אותי קודם. מנחת הפאנל שלנו. טל, תגידי לי אם אני אומרת את השם משפחה נכון, בן ניסן זיו? פשיטי, טוב, נוידרפר יותר קשה. ולכן הג'ינג'י. היא מנהלת את ציר היזמות של עמותת בוגרי 8200. היא מובילה את כלל פעילויות היזמות של העמותה, החל מתוכניות ההצעה ועד פיתוח יוזמות חדשות שמתחברות בין יזמים, משקיעים, תאגידים, וכמובן קהילת בוגרי 8200, חשוב. רקע במשפטים, רקע בעולם העסקי. טל, אני רואה שאת נהנית לחבר בין אנשים, אני מרגישה כזה כמו באפליקציית דייטינג. טל נהנית לחבר בין אנשים. בקיצור, בואי, מחיאות כפיים לטל, המהממת! היא יודעת לזהות הזדמנויות. היא יודעת לבנות פלטפורמות שמסייעות ליזמים לצמוח ולהצליח. אז אם יש פה יזמים, קבלו את טל. חברי הפאנל, אסתר זבר, אני אומרת נכון? זבר, כמו צבר. עכשיו תקשיבו, האישה הזאת, הכרתי אותה לפני קצת פחות משבוע בסדנה שהנחיתי בלינקס, לדוברי לינקס. היא ישבה בזום, תסתכלו עליה, במשך 2.5 היא לא יצאה מהזום. היא לא שמה כלי AI, היא רשמה כל דבר שאמרתי. תסתכלו על הג'ינג'ית הזאת, תנו לה מחיאות כפיים, אימא'לה, את מהממת ברמות. אני לא הכרתי אותה קודם, אבל אני כבר אומרת לכם, יש לה דוכן פה בחוץ עם הנכד שלה והבן שלה. אני מעריצה את המשפחה, היא תספר לכם כבר מה היא עושה, היא מייסדת ומנכ"לית של פשוט דבר מהמם ומרגש. עכשיו, אורי שילו, אתה גם ג'ינג'י, אני רואה בזקן. מחיאות כפיים סוערות! סמנכ"ל תפעול של נקסט אוקטובר. חברים, תודה. טוב, איך אפשר בכלל להתעלות על הקדמה כזאת, על הצגה כזאת? אז קודם כל תודה רבה, כיף מאוד להיות פה, ואנחנו שמחים שאתם איתנו. אז נראה לי שהיו פה הרבה מאוד דיבורים על מה היום בכל עולם הטכנולוגיה, AI, פינטק, כנראה שהמושגים האלה עלו בממוצע 1 לדקה, ואנחנו הולכים לדבר על משהו קצת אחר. זה מתחבר מאוד, זה קשור מאוד, אבל מזווית אחרת. ואני בטוחה ששמעתם כאן גם לא מעט, שבסוף מה שיהיה הכי קשה להחליף, אם בכלל, זה אותנו, את האנשים ואת הקשרים שלנו, ואת מה שהאלמנט האנושי מביא לשולחן. אז בשביל זה אנחנו פה, בשביל לדבר על זה קצת. ובשביל שנתחיל, הייתי שמחה, לפני שאנחנו מדברים על הארגונים שאתם מובילים, שכל אחד מכם יספר בקצרה על נקודת המפנה שהובילה אותו לעסוק בעשייה שהוא עוסק בה היום. אז אסתר תתחיל. שלום לכולם, שמי אסתר צבר. עבדתי הרבה שנים בפיתוח תוכנה, ואחר כך ניהלתי QA, ומאוד נהניתי מהעבודה המקצועית שלי, אבל גם באיזשהו שלב התחלתי להרגיש שאני רוצה למצוא עבודה שיש בה גם משמעות. ובמסגרת העבודה שלי כמנהלת בדיקות תוכנה, בחברת BMC Software, נשלחתי לכנס בדיקות תוכנה באירופה, ושם שמעתי יזם דני בשם טורקיל סונה, שסיפר שהבן השלישי שלו אובחן על הרצף האוטיסטי, בתפקוד גבוה. והוא זיהה בבן שלו, בצד הקשיים התקשורתיים, גם מאפיינים של תשומת לב לפרטים, דייקנות, קפדנות, צורך בחזרתיות, ומהמקום הזה הוא חשב שהמקצוע של בודק תוכנה יכול בהחלט להתאים לאנשים על הספקטרום האוטיסטי בתפקוד גבוה. וכמובן, כמו כל אב שחרד לעתיד של הבן שלו, הוא ניסה לבנות לו אופק תעסוקתי. הוא הקים ב-2004 את ספשיאל סטרן, שזה בדנית אומר המומחים, ואני שמעתי אותו ב-2006 ומאוד מאוד התרגשתי, אמרתי הנה זה משהו שיכול לעזור לי לחבר בין הפן המקצועי שבו אני צוברת ניסיון והרבה ידע, לבין המשמעות שאני מחפשת. התחלתי ללמוד את הנושא, וב-2008 הקמתי את AQA, שהוא מיזם שמכשיר ומשלב אוטיסטים בתפקוד גבוה בעבודה בהייטק כבודקי תוכנה. תודה. בהחלט. אורי. כן, אז אני מגיע מרקעים מגוונים, הרבה מאוד שנים בכדורגל, אין לזה שום קשר לאוכלוסייה שפה, זה סשנים אחרים וג'ונגלים אחרים,
אבל ניהלתי את הכדורגל בישראל הרבה שנים, ולאחר מכן הייתי סטארט-אפיסט ויזם של סטארט-אפ בשם 6 שנים, ולאחר מכן הייתי בפאפאיה גלובל. ועשיתי מעברי קריירה בין ארגון ציבורי לארגון יזמי, לארגון גלובלי יוניקורן, ובכל הפרקים וההרפתקאות היה חסר לי משהו להרגיש את הלב בבוקר. ואתה לומד לנפנף ידיים בצורה מושלמת, ואתה לומד לעבור מעולמות תוכן, אבל אתה מחפש בסוף להרגיש. וכנראה שזה ציר זמן בחיים, שכל אחד רגע עוצר את המרדף, מסתכל פנימה ואומר אחרי מה אני רודף, ובחיינו הקצרים מה אנחנו רוצים לעשות ביום יום. וזאת הייתה נקודת המפנה שלי למצוא את Next October. הצגתי את זה בהתחלה. Next October במילה זה ארגון שקצת, יש כאן כמה אנשים ששומעים את השם הזה וזה עושה להם איזה טריגר ומפחיד אותם. אנחנו לא רוצים עוד אוקטובר, אז אנחנו רגע מרחיבים ואומרים Next October זה אוקטובר הבא יהיה יותר טוב. זה ארגון של אופטימיות, וזה ארגון שמחבר 2,000 משפחות שכולות החל מ-7 באוקטובר ל-2,000 סטארט-אפים, ולכן אנחנו פה. וכל סטארט-אפ מנציח את אחד הנרצחים או הנופלים, ואנחנו יוצרים אקוסיסטם שלם של הדבר שהוא הכי ישראלי, שכול ואינוביישן, ומחברים ביניהם בין שני העולמות. והתפקיד שלי הוא הרבה מאוד עסקי, והוא הרבה מאוד ביזנסי, והוא הרבה מאוד משלב את כל מה שעשיתי עד היום, אבל עטוף כולו בטוב ובלב, ונותן משמעות לעשייה. אז אתם שניכם מדברים על משמעות, על חיבור של עולם עסקי לעולם רגשי, ובאמת לקחת ולעטוף את זה ולארוז את זה בצורה קצת שונה. ואני יכולה מאוד להתחבר לזה גם מהמקום שלי, ואני יכולה להגיד שאני אפילו שמחה שהבנתי את זה די בתחילת הדרך בשביל להרגיש את זה. אסתר, אחרי הרבה שנים שאת נמצאת ב-AQA ובכלל בעולמות האימפקט והביזנס, מה את חושבת שהשוק מפספס עדיין היום בכל מה שקשור בעירוב בין שני העולמות האלו, המטרות האלו? כשאנחנו מדברים על אנשים עם מוגבלויות בכלל ואנשים על הרצף האוטיסטי בפרט, אנחנו הרבה פעמים מסתכלים על הצד של המגבלות, על הצד של איזה קשיים עשויים להיות בדרך וכן הלאה ברגע שאתה משלב אדם עם מוגבלות. אבל אני מהרגע הראשון דווקא הסתכלתי על הצד של היכולות שלהם. זאת אומרת, באתי ואמרתי, אני בתור מנהלת QA בעברי, אני מבינה את דרישות המקצוע, ואם אני יושבת מול בן אדם ואני רואה שיש לו את היכולות, אז אני אומרת, יש כאן פוטנציאל שאנחנו כחברה יכולים לנצל אותו לטובת כולנו. כי כשאנחנו היום מסתכלים על הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אנחנו מדברים על זה שיש היום 68,000 אנשים על הרצף מאובחנים בישראל, ויש עוד כאלה שלא מאובחנים או לא מוכרים. ואם מסתכלים באוכלוסייה הכללית, יש בערך 70% מהאנשים שהם מועסקים, ואנחנו מסתכלים על האוכלוסייה הזו, על פלח האוכלוסייה הזה של אנשים על הרצף, מדברים על 30%. זאת אומרת שיש כאן הרבה פלח אוכלוסייה מצוין, שבהחלט יכול להשתלב במשק, ויכול להיות מאגר לכוח אדם איכותי, שיכול לתרום למשק בצורה מאוד מאוד משמעותית. כשאנחנו רואים בעצם בעיניים שלנו במשך 18 שנים שהתוכנית קיימת, אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים, מעל 200 אנשים, שבעצם הפכו ממקבלי קצבה לאנשים שמשלמים מס הכנסה. זאת אומרת, אנשים שהתקיימו מקצבה של 3,000 או 4,000 שקל לחודש, או שעבדו בעבודות צווארון כחול, מה שנקרא, בשכר מינימום, היום הם מקבלים משכורת התחלתית של 8,000 עד 10,000 שקל, וחלקם גם מגיעים ל-15, ל-18 ו-20,000 שקל, ובשלבים האלה הם מפסיקים לקבל את הקצבה, הם משלמים מס הכנסה, וכמובן הם נותנים ערך לחברות שהם עובדים בהן, בגלל זה מקדמים אותם מבחינת השכר, וגם אנחנו כחברה, אנחנו רואים את האנשים האלה הופכים לאנשים יצרניים ותורמים, וזה ערך אדיר לכולנו.
בעצם אני יכולה להבין מזה, יש אנשים שישמעו על העסקת עובדים שנמצאים על הספקטרום, על הרצף, והם רואים בזה איזושהי אחריות חברתית. ואת מדברת כאן דווקא על הזדמנות עסקית, אמיתית. שני העולמות האלו בעצם מתחברים. נכון. כי דווקא למשל בתחום של בדיקות תוכנה, הוא תחום שהוא בעצם נחשב בעיני רבים איזשהו תחנת מעבר בדרך לתפקידים אחרים, תחנת כניסה להייטק ומשם מעבר לדברים אחרים. ודווקא מבחינת החברה המשמעות של זה, שאתה כל פעם צריך לגייס אנשים חדשים, יש לך עלויות של גיוס, עלויות של הכשרה וכן הלאה. וכאן אנחנו מדברים על אנשים שהם יציבים תעסוקתית, once הכשרת אותם, הם אנשים שירצו להתמיד ולצבור ניסיון, הם לא מחפשים את הכיוון הניהולי, ויש כאן מבחינת החברה ערך מאוד משמעותי, גם עסקי, בזה שבהתמדה שלהם וביציבות התעסוקתית שלהם. אז גם במובן הזה יש כאן בהחלט ערך עסקי, זה אנשים שהם הופכים להיות אנשי מקצוע, מוצלחים, מוערכים ומתמידים. אורי, ספר לנו על החיבור הזה בין העולם העסקי למשמעות החברתית אצלכם בנקסט אוקטובר. אצלנו זה אקוסיסטם מאוד מיוחד, כלומר, יש משפחות שכולות שרובן לא נגעו בהייטק לעולם וגם לא יודעות מה זה, ויש יזמים וסטארט-אפים שבתור סטארט-אפיסט אני אגיד 6 שנים עם סכין בין השיניים, זה לא עבודה, זה החיים שלך. ואתה טרוד מהבוקר עד הערב בסטרס, ולחבר את שני הדברים האלה זה לא פשוט. יש לא מעט יזמים שהם חוששים ממפגש עם משפחה שכולה, הם רוצים, הם לא יודעים איך לתקשר. זה לא דבר טריוויאלי לעמוד מול משפחה שכולה ולהנציח. ופה נקסט אוקטובר ממש נכנסת ורגע גם משלב המאצ'ינג, להבין מי היה נרצח או הנופל, מי החברה, החיבורים הם על בסיס של מכנה משותף, זה יכול להיות בהובי, זה יכול להיות בגיאוגרפיה, זה יכול להיות, אבל חושבים מה יכול לחבר, ולפעמים גם הפכים נמשכים, ויש לנו סיפורים מדהימים על הפכים פוליטיים שהפכו להיות החברים הכי טובים, כי למרות שחשבו שזה לא יצליח, וזה מראה באמת על החוסן של החברה הישראלית. אבל החיבור הזה בין משפחות לבין יזמים הוא לא תמיד טריוויאלי. יש חשש מהמיינטננס היומיומי, מה זה אומר ללוות משפחה, מה זה אומר להנציח. זהו, איך זה באמת מתבטא? אז החיבור, קודם כל יש את ההנצחה שהיא לכאורה חד פעמית, כן? אבל יש הרבה מאוד סוגים, יש לנו למעלה מ-500 סטארט-אפים שכבר הצטרפו לנקסט אוקטובר ומנציחים למעלה מ-500 משפחות. אז יש הרבה מאוד סוגים של הנצחות, מסטארט-אפים שקוראים למוצר שלהם על שם הנרצח. יש לנו את עמית מן הפרמדיקית, ויש לנו את אופק רוסו וכדומה. ויש כאלה שמשלבים בחתימה הדיגיטלית משפטים של הנופל וכל מייל של יוצא, דברים שהם לא עולים כסף, הם רק יצירתיים, והם מנכיחים ב-DNA של החברה את הנופל או הנופלת. זה מייצר לעובדים וליזמים חוסן וגאווה בעשייה היומיומית שלהם. בסדר, זה מכניס נשמה לכל העשייה המאוד מאוד מרדפית הזאת, המרוץ הזה, הגיוס, הספרינטים, יש שם לייר של נשמה שהרבה פעמים חסר, כן? ולמשפחות זה יוצר איזשהו סוג של הנצחה או הנכחה, שזה לא עוד אבן דוממת של יד לבנים, בלי להמעיט כמובן, והם גם לא כולם שמים תקשיבים על ההנצחה הזאת, כי סטארט-אפים, כולם יודעים יש setting expectations, הם קמים ונופלים, וסטארט-אפ שמתחיל להנציח ואחרי פתאום שנה נסגר, אז המשפחה מתחברת לסטארט-אפ אחר. אבל יש משהו בלראות סטארט-אפ שגדל וצומח, שנמכר, שמגייס $100 מיליון, ואת הבן משפחה שלך שהוא חלק מהצמיחה הזאת, זה נותן איזושהי תקווה וסוג של הנכחה שהיא לא קיימת בשום מקום אחר, לצד החוסן שזה נותן ליזמים ואנחנו רואים, עשינו טקס יום הזיכרון של ההייטק הישראלי לפני מספר חודשים, וישבה אימא שכולה, וישבה המנכ"לית שמנציחה אותה, את הבן שלה, ואת רואה שיח של 2 אמהות, כל אחת מהצד אחר, אחת שכולה ואחת מנכ"לית של חברה בהתמודדות היום-יום, אבל מה זה עשה לכל אחת, החיבור הזה? והקסם הזה הוא משהו שהוא, אנחנו שם להחזיק את הידיים של כולם, הוא לא טריוויאלי, אבל הוא קורה והוא מדהים. אז ההזדמנות הזו שבעצם אתם, כל אחד מכם מביא בדרך שלו, דרך המיזם, החברה שהוא מוביל, היא מצמיחה לא רק
את הלקוח בקו הראשון, אלא בעצם את כל האקוסיסטם כולו, גם את המשפחה במעגלים רחבים יותר, גם את החברה כולה. בטח, אני רואה שאת ככה... כן, כן, כן. כי גם, אני מאוד התחברתי למה שהוא אמר, גם אני רואה בחברות שבהם נקלטים התלמידים שלי, שהעובדים מרגישים גאווה מאוד גדולה, שהחברה מסתכלת לא רק על שורת הרווח, אלא גם מסתכלת על הצד החברתי ועל ההשתלבות שלה באקוסיסטם החברתי. וגם אני זוכרת שאחד המנהלים אמר לי בזמנו, שאלתי אותו אחרי חודש, נקלט שם אחד התלמידים, איך אתה חווה את הקליטה שלו? אז הוא אומר, הקליטה שלו היא בכלל לא בעיה, אבל אני רואה מה שזה עושה לצוותים, שהם נעשים יותר רגישים, יותר מכילים, יותר מתרגשים מכל המהלך, ואני אומר לעצמי שוואו, איזה יופי שעשיתי את זה. אז בתור שני אנשים שמכירים מאוד טוב גם את הזווית העסקית, וסביר מאוד להניח שגם נמצאים פה בקהל אנשים שיכולים להטמיע בסביבה העסקית שלהם אלמנטים כאלו חברתיים, מה הייתם מציעים להם בשלב הראשון, אפילו מבחינת תפיסה ומחשבה? איך בכלל להתחיל לחשוב על להכניס גם נשמה? אני חושבת שקודם כל באמת צריך לבחון את צורכי הארגון. זאת אומרת, זה צריך להיות תמיד מהמקום שנותן ערך לארגון. זה לא יכול להחזיק אם אין פה איזשהו ערך עסקי. אז אני יכולה לספר שבזמנו פנה אליי רביב מלמד, שהוא המנכ"ל של וייר, והוא אמר לי, תשמעי, יש אצלנו 20-30 סטודנטים שבאים והולכים ועושים כל מיני משימות, והם פחות יציבים, בוא נאמר ככה, ואני רוצה עכשיו לשבת איתך ועם משאבי אנוש, ולראות איפה אנחנו יכולים למפות תפקידים שכן יכולים להתאים לאנשים עם המאפיינים שאת מציגה בפנינו. ובאמת נתחילו עם זה שהם קלטו בהתחלה את אחד הבוגרים שלנו כאיש QA, כאיש בדיקות, ואחר כך הם קלטו 4 אנשים לצוות התמיכה הטכנית. שוב, אנשים על הרצף בדרך כלל לא מתאימים לעבוד מול לקוחות, אבל הם למעשה עבדו מול הדאטה שהגיעה מהלקוחות, מול הלוגים שהגיעו מהלקוחות, ניתחו אותם והעבירו לצוות הפיתוח את המסקנות שלהם. עכשיו, באותה תקופה היה להם גם איזשהו עומס גדול בצוות הגיוס, והם שילבו גם 2 אנשים שיעזרו בכל מיני משימות משרדיות שקשורות לעבודת הגיוס. בסך הכל בחברה שאז מנתה בערך 200-250 עובדים, הם הצליחו לשלב בתפקידים שונים 7 אנשים, ונתנו להם פרנסה ונתנו להם הזדמנות וקיבלו מהם הרבה ערך. מדהים. טוב, אז אנחנו נסיים בשאלה האחרונה. מה הלאה? לאן לוקחים את המשמעות הזאת לדבר הבא, ואיך ממשיכים להגדיל את מעגלי הטוב מבחינתכם? אני חושבת שבעולם של היום, שפה בכל הפאנלים דיברו הרבה על AI, בסופו של דבר גם את ציינת את זה, שאנחנו בסופו של דבר בני אדם, ובני אדם הם אלה שבאים עם החדשנות. כשאנחנו מדברים על אנשים על הרצף, אז להרבה מהם יש חשיבה מקורית, ראיית עולם אחרת וכן הלאה, והם בהחלט יכולים לתמוך ולהביא רעיונות ולהביא ערך גם מהכיוון הזה, מהכיוון של רעיונות מקוריים, צרכים מקוריים, שכן יכולים לתת ערך במובן הזה לחברות צעירות, ויש 10 חברות, זאת אומרת, חלק מהתלמידים שלנו נקלטו בחברות גדולות, כמו ויקס, כמו HP, כמו קודק וכן הלאה. אבל יש 10 חברות שמנו 20-30 עובדים, וגם קלטו תלמידים שלנו. יש עכשיו חברה בבני ברק, סיגנצ'ר IT. באוקטובר הם קלטו תלמיד ראשון שלנו, בדצמבר תלמיד שני, לפני חודשיים תלמיד שלישי, ולפני יומיים עוד תלמיד רביעי. זאת אומרת, הם באו והם ראו את הערך, ומשם הם התקדמו. יושב כאן גם הרצל מישל, שהוא היה אחד המנהלים, שניהל בזמנו בפרסונטיקס צוות שלם של אנשים על הרצף, שבדקו בצורה מאוד מאוד מדויקת את הממשק של האפליקציה שלהם. ומתוך החוויה שלו, גם בחברה הבאה שהוא עבר אליה, Safe Ride, הוא קלט תלמיד, וגם בחברה שאחרי כן, ב-Leathertech Technologies, אז הוא גם קלט תלמיד שלנו. מדהים. ואני חושבת שתמיד הוא היה שבע רצון מהחוויה.
אז אם יש פה מישהו, זאת כבר הזדמנות, ואני אגיד את זה גם בסוף, אם יש פה מישהו שזה עשוי להיות רלוונטי, תיגשו לאסתר. אני בטוחה שיצא מזה רק טוב. תודה רבה. אורי, מה הלאה? אני אגיד ככה, קודם כל על הסיפור של האנושיות בימינו, בסדר? כי זה באמת AI ואג'נטים ובוטים וזה, אני חייב להגיד, אני לא מתחבר. אני לא מתחבר. אני של אנשים, ואני בכובעים שונים מדבר על מערכת ההפעלה האנושית. ואני חושב ש-AI משתדרג כל 4 שניות, מערכת ההפעלה האנושית היא אותו דבר 70,000 שנה. אנחנו פועלים עם מנגנונים של הישרדות, מנגנונים של שייכות לשבט, מנגנונים של סטטוס ואגו, והאנשים לא השתנו 70,000 שנה. ואני מאמין באנשים, בסדר? ולכן הנשמה הזאת והאנושיות זה הדברים שאני רואה בהם כדבר ראשון, וזה המקומות שאני רוצה להיות בהם. Next October, אנחנו רק בתחילת הדרך. אנחנו עם 500 חברות מתוך 2,000 משפחות, ויש לנו הרבה תוכניות למה זה Next October עוד 2 ועוד 3, מתוך מקום של כל אוקטובר יהיה יותר טוב. ובסוף לקחת את הכוח הזה של ההייטק הישראלי, ולייצר בו אימפקט אמיתי על איפה שאנשים נמצאים. ואנשים זה המשפחות, אנשים זה היזמים, אנשים זה העובדים, ויחד עם כל הדבר הזה, בגלל שאנחנו מבינים שהאנושיות, גם הנטייה שלה, זה להתרחק מאירועים כמו 7 באוקטובר, ואם היה הצטרפות אורגנית מטורפת בשנה-שנתיים הראשונות, ככל שאנחנו מתרחקים מהאירוע, אין מה לעשות, הטבע האנושי רוצה רגע להתרחק מהדברים הרעים ולחזור לשגרה, וזה בסדר. ולכן אנחנו אומרים, אם פעם הטריגר להצטרף לנקסט אוקטובר היה בוא רק לעשות טוב, היום הטריגר הוא בוא לעשות טוב ותקבל גם מעטפת עסקית מאוד גדולה. ולכן ה-500 חברות שנמצאות וה-700 שנהיה בסוף השנה, מקבלות מנקסט אוקטובר כמו הרבה אקסלרטורים אחרים, 8200, בוגרי ממר"ם, לא משנה, אני הייתי במייקרוסופט, מעטפת עסקית של משקיעים, של מנטורים, של שותפים עסקיים, מתוך מקום פרואקטיבי שאומר, על כל אחד שהם רצחו לנו והרגו לנו, אנחנו נקים חברה גדולה בישראל לתקומה ולחוסן, עוד לפני שהיזמים מבקשים, אנחנו הפרה שרוצה להעניק אותה. וה-doing good הוא הבסיס, אבל הצמיחה העסקית, גם כדי שההנצחות האלה יהיו יציבות לשנים קדימה עם חברות יציבות, וגם לחוסן ולתקומה האמיתי של מדינת ישראל, וזה החזון הגדול שלנו. אני שומעת אתכם וזה מרגש, זה נותן אופטימיות לכל מה שקורה כאן ולמה שעוד יהיה, וזה מדהים לראות שממקומות מאוד מאוד נמוכים אפשר לקחת ולעשות ולהפיץ הרבה מאוד אור. אני יודעת שזה משהו שפחות מדובר בכנסים, במיטאפים, במפגשים. בכלל, אנחנו פחות שומעים את הדברים האלו ביום יום, כי מן הסתם אנחנו עוסקים יותר בעשייה העסקית. וזה כל כך חשוב, וזה כל כך כיף לראות דוגמאות מדהימות, איך בצורה די פשוטה ומינימלית אפשר לעשות כל כך הרבה טוב. אז תודה לכם על העבודה, על העשייה, על מה שאתם עושים כאן. תודה למי שהקשיב. ונמשיך.